שכחתי פה את החלק הזה. את כל זה מחדש. אני, שמה לב לזה. אני, שמה לב לזה. אני, שמה לב לזה. אני. איך את עושה פוזות למסרימה? קורעת הגרון אולי? את עושה פוזות למצלמה. ברור. וגם אחרי זה. לא, ממש לא. אז זה בסדר? אז זה אחריו לא בסדר. יש שם קטע ששכחתי לעשות פשוט. And all that halo. זה אני ויוחאי עושים בונדינג. שמונדינג. I'm ready. Yes, madam. Yes, sir. Let's rock. You know, halo, halo, halo. הלו! כי צריך להיות פה הלו. הוא חושב שהוא יודע הכל. אבל צריך להיות פה הלו עם זה שאני ממשיכה את התו הקודם, ואז אני כאילו עולה על עצמי עם הלו. פשוט בגלל שהמשכתי את התו הקודם לא יכולתי להיכנס עם ההלו. אתה אי פעם שמעת את השיר הזה של ביונסה? אתה כאילו... אתה אי פעם שמעת את השיר המקורי? כאילו? לא, ברור לי שאתה כאילו... אבל... לא? היפ-הופ וכאלה? הוא בקטע של היפ-הופ? נשארו לי האופציות. הוא בקטע של היפ-הופ? איך? טרנסים? אוקיי. אז אני אסביר לך את הקטע של השיר. זה כאילו יש כמה רבדים שם של ההילו הזה, אז יש שם כמה רבדים. אז בגלל שהמשכתי את התו ההוא, לא יכולתי להיכנס עם ההילו הראשון. אז עכשיו להיכנס איתו או לא להיכנס איתו עכשיו בכלל. אבל זה לא ידרוס לי את ההמשך של התו הקודם. בסדר, אוקיי. טוב, סבבה. אז אני עושה אותו. כל כן, אתה יכול למחוק. הראשון שהקלטנו, חכה, אבל עוד לא הגענו לסוף של השיר, אל תמחוק לי אותו. בסדר. כל מה שעד פה אחורה אפשר למחוק. לא, רגע, והתו הנמוך, תשאיר לי אותו. בבית הראשון. אז אל תמחוק אותו רק. סבבה. את תהיו רדי. אני am ready, כן. אני שמעת אותי בהינד. הילו זה אקשן עכשיו. אווה. איה. חפרתם, פשוט חפרתם. כן, כן. יפה.